יש לי יד חופשית במסגרת החוקים, שאני יכול להגיד לך, החוקים הם לא מגבילים לביצוע. חוקים מגבילים בנהלים. זאת אומרת, תוציא את הכסף בהתאם לנוע. אתה יכול לקום בבוקר ולקרוא לחבר שלך ולהגיד לך, תעשה לי פה בית ספר. אתה צריך לצאת למכרז, מסודר. זאת אומרת, אתה מוגבל בנהלים שהנוע לתקין. וזה הדבר היחיד שמגביל אותי. אם יש לי תקציב, ואני מעביר תקציב כתבר, ואני לא יכול לבנות בית חולים, דוגמה. כי אני לא נתנו לרשויות את הסמכות להיות אחרי. אני גם לא יכול לקום בבוקר ולבנות בית ספר. אני צריך לקבל אישור של משרד החינוך. אבל אני יכול לקום בבוקר לעשות כל דבר שמשרד ממשלתי לא צריך לתת לי אישור. מי שקבע את הסטנדרטים זה אני, אישית. חייבים, מחר ואני נבחרתי ואני קבצתי, ואם היית שואל עובד, אמר לך, נורה שרופה, בעוד שבוע אני אסדר, לא קרה שום דבר, אז מה יש נורה שרופה, מה יכול לקרות ואני אסרף העולם? לא, אני קבעתי 24 שעות. לא אספו אשפה, מיידי. פגר, חתול או כלב, מיידי. יש קונן, צ'יק הולך מוציא אותו. אין דבר כזה, לא ישאר דקה. עכשיו, כל הסטנדרטים האלה, אני קבעתי אותם אישית. עם הזמנים שיפרנו, שינינו, אבל בסך הכל, זה דברים שקובע ראש עיר, קובע מדיניות. זה מה ש... זה המדיניות שלו. אני לא יודע בקרה אקדמי. אנחנו שהתחלנו להיות מנהיגים צעירים מאוד, מנהיגים מאוד זוטרים בתור מפקד כיתה, אבל את הקורס מפקדים הכניסו לך, הייתה בקורס צינים הכניסו לך, הייתה בקורס מפקדים. לאט בצבא הכניסו לך את כל ה... התכונות של הפיקוד, איך צריך לפקד, איך צריך לנהל, איך כל הדברים, זה נחודר. עכשיו, תקריא זה אקדמי, זה לא אקדמי, זה לימודי. אני לא הלכתי לאקדמיה, הייתי במכלל הביטחון לאומי. זה הניסיון של החיים, זה הניסיון של החיים. כן, לאט לאט אתה רוכש את זה. כמובן שבצבא מלמדים אותך גם. בצבא מלמדים אותך, אין מקום אחר. רק בצבא מלמדים אותך את תכונות המנהיג, איך אתה יכול להיות מנהיג, ואתה רוכש את זה לעצמך. מעטים מאוד נולדים להיות מנהיגים? לא, שלא צריכים ללמוד. ובדרך כלל אלה נכשלים. למה הם נכשלים? לא בגלל זה שהם לא מנהיגים טובים, אלא בגלל שהם חושבים שיודעים יותר טוב מכולם הכל. והם לא מתייעצים. והם מאחר בתחילת הדרך שלהם, אלה הם כזה ביטחון, ותמיד הצליחו ברמה מסוימת, שעולים למעלה, והדברים מסתבכים, ממשיכים. ברק דוגמה, אלי זעירה דוגמה, הרבה דוגמאות יש מהצבא שאת יכולה לראות, איך אנשים שנחשבו כמנהיגים שהיו צעירים, איך נכשלו, שאלו, שהם חשבו שהם יכולים, עם המנהיגות הטבעית שלהם, יכולים להגיע לכל דבר בלי לשאול את אף אחד. בכלל יש בעיית המנהיגות בארץ היא בעיה. משתי סיבות. סיבה אחת זה פיצוי, סיבה שנייה זה חשיפה. שני הדברים האלה מונעים מהרבה אנשים להגיע להנהגה ציבורית. וזה לצערי הרב פוגע באיכויות. היום מישהו נורמלי, בעל יכולות, ויש לו אלטרנטיבה, צריך להיות טמבל לבוא להיות ראשון. למה? קודם כל, השכר שלו לא יותר טוב. דבר שני, הוא לא יכול לעשות כלום בלי שמישהו יגיד לו מה אתה עושה. אבל הנה, מחר אני כל הם יודעים מתי קניתי את זה, אם אני יכול לקנות, מתי לנזח, אם אני אחליף אותו, כולם יכתבו על זה בעיתון, אם מחר תהיה לי בלגע שכל המדינה תדע. למה אני צריך להיות חשוף? עכשיו, בן אדם נורמלי שואל פרטיות, הוא אומר, תגיד, מה אני זה? נכון, תפקיד מעניין, הכל טוב יפה, למה אני צריך להיות לזה? החשיפה היום והשכר... זה המדיה שהיום, תשמע, היום פעם זה לא היה. עכשיו, אף אחד לא רוצה שיכנסו לו לתוך הקרביים על כל דבר, אנשים, יש להם אנשים פרטיים, הבת שלו לסבית, מי זה מעניין? אחד הדברים שהפינו אותי, שאף פעם לא התייאשתי.
ונכשלתי, למדתי מה צריך לעשות, למדתי איפה טעיתי, ניסיתי עוד פעם והצלחתי. בכל נושא, ואין לי בעיה עם זה. כולל זה שהלכתי להיות טייס, כולל זה שהלכתי לקורס נהיגה, כולל זה שהלכתי להיות ראש עיר. כל פעם הלכתי, ניסיתי, נכשלתי, למדתי, ניסיתי עוד פעם. מהכישלון רק למדתי. מהכישלון רק למדתי איך להצליח בפעם הבאה. עכשיו, אתה לא יכול לעשות מזה תורה. זה מוטו, אני חייב להיכשל. אבל דבר אחד, אם נכשלת, למדת הרבה מאוד. כאשר שני אנשים חושבים, הם חושבים יותר טוב מגאון. בדרך כלל, IQ 130 ועוד אחד זה 260, או יש לו 180, 260 יותר טוב 180. אין מה לעשות. כמובן שאבל, אבל היצירתיות זה סיפור אחר לגמרי. יכול להיות גאון, אין לו יצירתיות, הוא יכול לפתור בעיות מתמטיות, אבל הוא לא מסוגל ליצור. עכשיו, כמובן שברגע שאתה, יש לך יצירתיות, אתה מביא אותה לדיון. אבל לא כל אחד מסוגל לקום בבוקר וליצור. אז אתה צריך ליצור, ואתה מביא את זה לדיון. כי לא תמיד היצירה שלך היא בעלת ביצוע, בעלת מימוש, היא טובה, אז אתה שומע את האחרים. בנס ציונה, בעירייה, אני הבאתי אותה למצב של הזדהות. מה זאת אומרת הזדהות? ברגע שנתת דוגמה אישית שהעירייה זה בעצם חלק מהבית, הם מזדהים עם מה שהם עושים, הם מקבלים את הפידבקים לא רק שלי, שאני בחור טוב נחמד מאוד, הם מקבלים את הפידבקים ברחוב מהתושבים, שהם יודעים שהם עשו עבודה טובה, שהרשות שלנו היא רשות שמתפקדת נכון, שיש להם את המוטיבציה. צריך לזכור שרובם גרים בעיר, רובם, ויש להם ילדים, ויש להם משפחה. והם אוהבים שהילדים שהם ידעו שהם חלק מהעירייה, והם טובים, והם לא מושמצים, והם אנשים ישרים, והעירייה שלהם טובה. השכנים שלהם. זה מערכת שמסביב נותנת לך משובים. כל הזמן. יש לי תוכנית עבודה שנתית, תקציב שנתי, הם מכינים את זה, הנדסה מביאים תוכנית פיתוח לשנה, הם מכניסים את זה. עכשיו אני עובר על זה כמובן, הם יושבים בנושא מקצועי, הם יודעים מה צריך לעשות, הם יודעים את כל החסרון, את מה חסר בעיר, ואני מטביע את חותמים בדברים שאני חושב שצריך לתת. פה דגש, שם דגש, אבל בסך הכל הם מכינים את הבסיס, הם מביאים את הכל חופשי, אנחנו מביאים פה, דנים בזה, ואז קובעים סדר עדיפויות. ואז אנחנו אומרים, תראו, הם טוענים שאנחנו רוצים 1, 2, 3, אני אומר להם, יפה מאוד, אבל אנחנו מחר יש לנו תקציב ל-1 ו-2, אז ה-1 ו-2 זה יותר חשוב, ואנחנו דנים על זה. יש עובדים, יש המון, המון, המון השתלמויות והמון קורסים והמון השכלה. וחלק מהקורסים יועדים להגדלת משכורת. יש עובדים פה, עובדים, מעלי מחלקות, מעלי דורים, לא משנה, גם עובדים, הם מעורכים מאוד. גם הם עושים את העבודה שהם, אני סומך עליהם ב-100%. אני דוחף אותם כמה שיותר ללכת להשתלם. גם לא במקצועות, על מנת שיש להם. יש לי משל עובד, לא חשוב מה שמו. הוא עוסק בזה, שלחתי אותו ללמוד בחיפה, תואר בשמאות. מה הוא עושה בעירייה? אני מיניתי אותו, למרות שהוא לא מהנדס, גם לאל אגף הנדסה. הוא גם לא מהנדס, אבל הוא עושה שם עבודה חשובה מאוד, והוא עושה, והוא נאמן, והוא עושה עבודה, והוא עובד קשה, ואפשר לסמוך עליו. אחד הדברים שעירייה ניזונה זה מתקציבי ממשלה. הוא אחרי להביא את הכסף. עכשיו צריך להיות מומחה לזה, צריך גם לעשות את זה נכון, וצריך לדאוג לזה, אז הוא עושה את זה נכון. עכשיו, אני דחפתי אותו לנסוע, פעם בשבוע נוסע לאוניברסיטת חיפה, עושה תואר בשמאות.